אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות, מיד אחריה אמיליה אטיאס תרקוד את הריקוד הראשון של הערב, ואנחנו נדע מי הם שני הזוגות המובילים את טבלת השופטים. מיד חוזרים. היא כיכבה בסדרה כמעט מלאכים. היא רקדה בתוכנית ריקודים מצליחה בארגנטינה, ועכשיו היא כאן איתנו על הרחבה. קבלו את אמיליה אטיאס! Tonight we dance. I live my life in your hands. We take the floor. Nothing is forbidden anymore. Don't let the world in outside. Don't let the moment go by. Nothing can stop us tonight. Bailamos. Let the rhythm take you over. Bailamos. Te quiero, amo mío. Bailamos. Wanna live this life forever. Bailamos. Te quiero, amo mío. Te quiero. Oh, tonight we dance. Oh, like no tomorrow. Oh, if you will stay with me. Te quiero, mi amor. Bailamos. Let the rhythm take you over. Bailamos. Te quiero, amor mío. Bailamos. Wanna live that night forever. Bailamos. בראבו! אמיליה אטיאס וחיים פרשטיין. אמיליה, איך ההרגשה לרקוד? Así que estoy muy contenta, la verdad es que no puedo creer que salió así de bien, la verdad. Estoy muy feliz. Queda otro más. Espero que me salga igual de bien, igual de lindo. מה את עושה בימים אלה? Vine a promocionar una nueva ficción que estamos haciendo con mi marido y con Amir Michaeli, que va a ser para acá, para Israel y para Argentina y varios países del mundo más. Es una serie de misterio, de mucha aventura, de mucha acción y muy, muy musical sobre todo. Y yo soy como una estrella del pop. Espero que les guste mucho. אוקיי, בשלישי בינואר תתארח אמיליה בטקס נבחרי הילדים בערוץ הילדים, היא תשיר ותרקוד שם. ואנחנו עם הזוג שהגיע למקום השני, הזוג שקיבל כמעט הכי הרבה נקודות עד כה מצוות השופטים שלנו, מרחב מואר ואנסטסיה שפירו עם 145 נקודות. מרחב ואנסטסיה היו ממוקמים לאורך כל העונה בחלק העליון של טבלת ציוני השופטים, ופעמיים אפילו במקום הראשון. גם מהקהל אגב הם מקבלים לא מעט תמיכה, שתדעי לך. בואו נראה, אני אומר לך את זה, תאמיני. בואו נראה. גם אתם יכולים לקחת חלק בריקודים ההמוניים של רוקדים כוכבים בסביבת המגורים שלכם ולרקוד ביחד עם כל המדינה למען הסביבה, למען העתיד. כנסו לאתר רוקדים כוכבים, הצטרפו לריקוד של המדינה ותוכלו גם לזכות בפרסים. מתנת שיכון ובינוי, כי העתיד נמצא בסביבה. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקה קצרה של פרסומות, אחריה המקום הראשון בדירוג השופטים, הבחירה של אמיליה אטיאס, וריקוד נוסף של אמיליה. סי? Yes. סי.